במכונה! טוב, אני צריך לזוז. גם אני. מה? המני ומורדי האלה הם פושעים. הם רגע רדפו אחריי, הם ניסו לגנוב ממני את המכונה הזאת שנועם המציא עם המשניות. אני באתי להגיד לך שאני חושב שאחד החלקים של המגילה חסר. למה אתה חושב ככה? כי סוף סוף הצלחתי להרכיב את כל החלקים. ברוך השם, נו. כן, אבל חסר לי חלק אחד. ואם את אומרת שהמני ומורדי האלה הם טיפוסים מפוקפקים, אולי הם גנבו את החלק. אמרנו שמפרקים את המכונה. מפרקים. אם לא היינו מפרקים, היינו יכולים לעזור לאבא ואמא למצוא את החלק שנעלם. יש מצב. חכה להם, שתלכו לישון, ניכנס לחדר וניקח את המכונה. מחר סחבק ואתה עושים טיול בזמן. מה נעשה? מה נעשה? אני אתקשר לעמוס, אני אגיד לו כל מה שקרה, אני אקח את האחריות עליי, זאת אחריות שלי. בינתיים נגמור למספר את החלקים ונכניס אותם לכספת. אמרה, זאת אחריות של שנינו, האשמה היא על שנינו. אבל לא כדאי לדבר עם עמוס בטלפון, עדיף לדבר איתו פנים אל פנים, נעשה את זה מחר במשרד. טוב. אולי כדאי שנתקשר בינתיים למשטרה? זה רעיון, זה טוב. ומחר הכותרות בעיתון יהיו איך הארכיאולוגית בן שמחון שמצאה את מגילת הנחושת הצליחה לאבד את אחד החלקים בבית שלה, והמשטרה בודקת איך הגיעו בכלל החלקים לבית שלה. מה שעיתונאי נהיית, אה? הדבר היחיד שאנחנו יכולים לעשות זה לנסות למצוא את החלק הזה בתוך כל הבלגן כאן. כל האומנים שומרי שכר הן, וכולן שאמרו, תולת שלך והווה מעות, שומר חינם. אני עדיין לא מבין איך זה קשור לזה שהחלק נעלם. לא ברור. מה אתה עושה? מחפש שיעור על משנה הזאת. אתה רוצה ללמוד אותה? כן, רק להבין איך היא קשורה. אם נבין, נחזור בזמן. זה לא צחוק, אנחנו יכולים להציל את החלק. אתה חושב שהם הולכים לחזור אחורה בזמן בקרוב? נראה לי שכן. מעניין לאן הם חוזרים הפעם. תן לי לשמוע מה הם אומרים, אולי אני אצליח להבין איך המכונה הזאת עובדת. שלום בנות, מוכנות ללמוד? כן. אנחנו נלמד היום ו' המציע. פרק ו', משנה ו', נלמד את הרישה של המשנה. בואו נראה מה המקרה והדין הראשונים. כל האומנים שומרי שכר הם. כשאני נותן לבעל מקצוע לתקן חפץ, למשל פלאפון, או למשל נעליים, בזמן שהוא מתקן את החפץ, החפץ נמצא אצלו בחנות. אני אשלם לו, ואז אני אקח את החפץ בחזרה. כאשר החפץ נמצא אצלו בחנות, הוא שומר עליו. הוא השומר של החפץ. האם הוא שומר חינם, או האם הוא שומר שכר? אם הוא שומר חינם, אז אם החפץ ייגנב מהחנות שלו, הוא לא יהיה חייב. ואם הוא שומר שכר, הוא כן חייב. מצוין. אבל איך אפשר לדעת אם הוא שומר חינם או שומר שכר? שאלה טובה. כמו שאתם זוכרות, למדנו שאם השומר מרוויח משהו מהשמירה, אז הוא שומר שכר. אם הוא לא מרוויח, הוא שומר חינם. אבל זה קצת יותר מורכב, כי להרוויח זה לא רק כסף. יכול להיות שהשומר ירוויח דברים אחרים אם הוא מרוויח משהו, גם אם זה לא כסף, הוא נחשב שומר שכר. למשל, אם אני נתתי פלאפון או נעליים לתיקון, זה נמצא עכשיו אצל מי שמתקן, ואני צריך לשלם לו כסף. הוא יודע שכל עוד הנעליים אצלו, הפלאפון אצלו, אני אצטרך להיות בלחץ קצת, לשלם לו את הכסף. למה? כי אני רוצה בחזרה את הפלאפון, את הנעליים. זאת אומרת שהוא מרוויח משהו מזה שהפלאפון אצלו או הנעליים אצלו. לכן הוא נחשב לשומר שכר. אז זה המקרה והדין, כל האומנים שומרי שכר הם. מצוין. הסנדלר נחשב שומר שכר, כי יש לו רווח בכך שכל זמן שהנעליים אצלו, הוא יכול לגבות את התשלום בצורה יותר טובה. כמה זמן הם לומדים שם? שמע, זה מעניין.
אם אתה גונב את הנעליים שלך מהסנדלר, אז הוא חייב לשלם, כי הוא שומר בשכר. סנדלר, מורדי. על מה אתה מדבר? לא חשוב. עכשיו בואו נחשוב על עוד אפשרות. נניח שהסנדלר פתאום מתקשר אליי ואומר לי, הנעליים מוכנות. ואני אומר לו, וואו, אני 10 דקות מהחנות. אבל אם אתה יודע, אין לי כסף עליי. אז הוא אומר לי, לא נורא, קח את הנעליים, תשלם בפעם אחרת. עכשיו, ב10 דקות האלה, הוא לא מרוויח שום דבר מזה שהנעליים אצלו. הרי אני לא הולך לשלם לו עוד 10 דקות, הנעליים סתם נמצאות אצלו. אז מה הוא עכשיו, שומר חינם או שומר שכר? לפי מה שאמרנו, שומר חינם. הרי הוא אמר לך במפורש לבוא ולקחת את הנעליים בלי קשר לתשלום. זה אומר שהוא לא מרוויח שום דבר מזה שהנעליים עדיין אצלו. מעולה, זהו בדיוק המקרה הבא במשנה. כולן שאמרו, טול את שלך והווה מעות. כלומר, כל אומן שסיים את התיקון ואומר לך, קח את החפץ, תביא כסף פעם אחרת. מעכשיו הוא שומר חינם, כי הוא לא מרוויח שום דבר מכך שהחפץ אצלו. אז למעשה הדין כאן הוא... שומר חינם, כי ברגע שהוא אמר לך שאתה יכול לקחת את הנעליים, הוא כבר לא מרוויח שום דבר מזה שהנעליים אצלו. מצוין. אז יש פה 2 מקרים. אחד שהאומן הוא שומר שכר, כי הוא מרוויח מזה שהחפץ אצלו, והשני, הוא שומר חינם, כי הוא לא מרוויח מזה שהחפץ אצלו. אוקיי. אבל איך המשנה קשורה לחלק שנעלם? שאלה טובה. נו, מה קורה שם? לא יודע. נראה שהם סיימו ללמוד את המשנה. אז למה הם לא נעלמים? וואלה, בני. היא שאלה אותו איך המשנה קשורה לחלק שנעלם. זה כנראה קשור לזה. מה קשור למה? המשנה קשורה לזה שהחלק נעלם, שקשור לזה שהם נעלמים. אני מקווה שאתה הבנת מה שאמרת. רגע, הרי אבא ואמא הביאו את החלקים הביתה. אז אולי אבא, הוא כמו אומן, הביאו לו את החלקים בשביל שהוא יפענח איך מרכיבים את המגילה. זאת העבודה שלו. זה כמו שנגיד נביא עכשיו לסנדלר לתקן נעליים. נכון, אז בעצם אבא ואמא הם שומרי שכר. שזה אומר שאם חלק נאבד או נגנב, הם חייבים. וזה לא טוב בכלל. המשנה הותאמה בהצלחה. היכונו, 5 שניות לשיגור. כל הכבוד! וואו. זהו? חזרו בזמן. וואלה, תשמע, בני, המכונה הזאת, זה חבל על הזמן. מעולה. יאללה, אתה יכול לחזור. נגיע בלילה ונגנוב את המכונה. לא. אני רוצה לראות אותם חוזרים. זה קטע טוב, חבל לפספס. טוב. אבל תגיע זריז, שנספיק לנוח. יש לנו עבודה חשובה הלילה. למתי חזרנו? לא יודעת, אבל אבא עובד על החלקים. זה בטח אחד מהלילות האחרונים. הוא השאיר שם חלק אחד. כנראה זה החלק שנעלם. יש מצב. נותרו 2 דקות לפתרון הסכסוך. טוב, נועם, מה עושים? אולי נלך לקחת את החלק שיהיה אצלנו, ככה הוא לא ייעלם. אוקיי, יאללה. מישהו נכנס. אני מקווה שזה לא מיני ומורדי. אבא, אתה ער? אני בדיוק בונה מכונה חדשה. אני לא מאמינה. צריך איזה חלק בתוך... זה הזוי. זה יותר מדי כבר, גם בשבילי. אולי יש לך משהו שאתה לא צריך. לסקר על השולחן. יהיה משהו שאני לא צריך. מה אתה עושה שם?
עכשיו אני נזכר שהייתי צריך לבנות את המכונה, אז נכנסתי לחדר של אבא, לבקש ממנו אם יש לו איזה חלק שמתאים לי. אני לא מאמין, לקחתי את החלק של המגילה. איזה בלגן. נותרה דקה לפתרון הסכסוך. נועם, איך תעצור אותך? נראה לי שיותר טוב שתלכי לעצור אותי, כי אם אני אראה את עצמי, עוצר את עצמי, אני יכול מאוד להיבהל. טוב, הגיוני. תחזרי טוב. מה קרה? אם לא תתני לי לקחת את החלק, ואני לא אבנה את המכונה, אז אנחנו לא נחזור אחורה בזמן. אבל אם לא תעצרי אותי, אני אוכל לקחת את החלק, ואז נוכל לחזור אחורה בזמן. וואי, נועם, זה לא בשבילי, אני לא מבינה כלום. מה? אמרתי לך, זה פרדוקס החזרה בזמן. טוב, אבא, נראה לי שמצאתי משהו שמתאים לי. ביופי, מצוין. מה עושים? תקשיבי, אנחנו יודעים שהחלק עכשיו בתוך המכונה. אוקיי. אז נחזור לזמן שלנו, ואז נביא את החלק לאבא ואמא. אוקיי. איזה ביצוע. בני, אני אומר לך, המכונה הזאת, זה משהו חבל על הזמן. חייבים להשיג אותה. יו, אתה בסדר? אני חושב שכן. וואי, זה היה מטורף. אתה חושב שנגיד, היית יכול לדבר עם עצמך או משהו? לא חושב כלום. אמרתי לך שהמסעות האלה בזמן זה מסוכן. תפסיר, זהו. מפסיקים עם זה. טוב, לפחות אנחנו יודעים איפה החלק. איך לא שמתי לב שאני לקחתי את החלק של המגילה? בגללי הכל הסתבך. העיקר שאנחנו יודעים איפה החלק. אני הולכת להגיד לאבא ואמא איפה זה. אתה בא? עוד תני שנייה לי רגע. זהו, מני. מכונה עובדת פיקס, רק מחכה שנבוא וניקח אותה בלילה. מצוין. עבודה טובה מאוד. בני. מה? בני, הם יצאו מהחדר. הם השאירו את המכונה לבד. טבח שמו, זה הצ'אנס שלנו, מורדי. כנס זריז, תביא את המכונה ותתחפף. נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת